שלום, איתכם מרי. אנחנו נשחק מיינקראפט עם אנשים, כן, שיאסוף קצת במבוק. צריך להיות 11, לא? טוב, אני בינתיים יחזור עצים, יחכה עד שמישהו ייכנס. אצלי הווידאו משעממים. בקושי אנשים יודעים לי על הערוץ שלי, בקושי מישהו. כן, ויש לי על הווידאו לפני כמה זמן שעשיתי, יש רק 2 לייקים ואחד בוז. אוי, מה זה? אוקיי. אני חייב לבנות לי בית. נראה לי שיש לי רעיון לבית, לא? בית במערה. כן, יהיה לי בית במערה. נו ככה, יהיה לי פה בית. אני אעשה איתו בית. הנה אני חוסר בינתיים אבנים. תכתבו לי איזה משחק להוריד ואני אוריד אותו וישחק אם אתם רוצים. אני לא מכריח אתכם. אם על הוידאו הזה יאסוף 3 לייקים אני אמשיך את הוידאו. לא 3, 2 לייקים, כי 3 זה יותר מדי. טוב, אני חושב שמספיק, לא? טוב, בינתיים אני יעלה. טוב, אני אעשה גרזן. רגע, 1, 2, 3 וזה. אני אקח את הקראפטינג טייבל. נשים אותו פה ואת זה פה ונשים צ'סטים. 1. אוי, מה אני עושה? 1, 2. אוי, זה צריך להיות, תסתכלו. זה ככה. אוי. ככה. וזה ככה. טוב, טוב, טוב. איירון, איזה עיוור אני, איך לא ראיתי. 2, וואו. זה מגניב. טוב, רציתי לעשות ככה. כן, נכון. אחד לפה איירון, אחד לפה. ככה רציתי. בית דווקא בסדר. יש מה שאני לא צריך בצ'סט, את זה אני לא צריך.
רק שאף אחד לא יעשה לי פה גריפר. טוב. הנה, סידרתי. טוב, מה רציתי? שייתן לי עצים. אני איך לחשוף. לא רוצה לעשות אני דלת. נו. יש לי רעיון. במקום דלת. לא, נעשה דלת יותר טוב. רציתי לעשות את זה. הגנה. מה זה יאה? הנה ככה. זה לא מה שאתם חושבים. אני בכלל אפילו לא חשבתי על זה. אבל אני לקחת את השתי אלו. אוקיי. יאללה. מה אני שתקתי כל הזמן הזה? טוב, מה אני אעשה? אוי אוי. חושך, מהר. זו. זה מפריע לי. מה סובץ? עצים? אני חייב אתכם. טוב. אנחנו נגמור, כי בזמן הזה אף אחד לא יצטרף אלינו. טוב. תיכנס. תקור. טוב. ככה. איזה סטוטום מה אני עושה? אין לי מה לאכול. הנה ככה טוב. מה זה? טוב, מה זה אבל? זהו. טוב, אני לא יודע מה אני אעשה, בינתיים אני קצת אחפור למטה ואז אני אעשה משהו. צריכים לחפור, הרבה לחפור. אני רוצה למצוא דיימונד. כן.
תלכו לערוץ אחד שקוראים לו דני גיים, תלכו על הערוץ הזה, זה הערוץ של החבר שלי, שם יש לו גם סרטונים במיינקראפט. תירשמו על הערוץ שלו ותירשמו על הערוץ שלי. טוב, וואי, אני לא רואה פה כלום. מי שם? מקווה שהם לא ישברו את הדלת. מי שם? אני אשאר פה. אוי. טוב, שלום, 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 שלום. נפל משהו? לא, למה? סתם ככה הרגתי אותו. נו צור. אם היה לכם כיף בסרטון תשימו לייק. ואל תשכחו, תירשמו על הערוץ שלי וערוץ דני גיים. ולכולם להתראות. ביי. ביי. לא בא לי להגיד לי טוב. לכולם ביי.